שלום לכולם, אני אסף, אני מקמביום, גם אנחנו מגייסים. מתחיל. אז אני אדבר על higher order functions, שזה בעצם, הדרך הפשוטה להסביר את זה היא כל פונקציה שהיא מקבלת או מחזירה פונקציה אחרת, היא נחשבת higher order function. פה בדוגמה יש לנו את הפונקציה המאוד מאוד רלוונטית שמקבלת פונקציה ומחזירה את אותה פונקציה. זה בעצם לא דוגמה שימושית, אבל קלאסית ל-higher order function. בואו נלך ל-use case נורמלי יותר. יש לנו פה פונקציה. טוב, אז יש לנו פה פונקציה של debounce. מה שדיבאונס אומר זה בעצם שלא נשלח את האיבנט כל פעם כששולחים אותו, אלא נחכה כמות מסוימת של זמן, ורק אם הפונקציה לא נקראת עוד פעם בזמן הזה, אז אנחנו נריץ את הפונקציה. פה הדוגמה היא higher order function, בגלל שהיא מקבלת את הפונקציה שהיא תריץ אחרי זמן מסוים. ואנחנו משתמשים בזה בעצם באיבנט ליסנר, שהוא גם higher order function למי ששם לב, ומגדירים את הפונקציה, מה שיקרה, ואחרי כמה זמן. אז נממש higher order function בעצמנו. במקרה הזה, הפונקציה תקבל איזשהו מספר, ואת הפונקציה שהיא תריץ על כל מספר עד לאותו אחד. במקרה הזה, 3 וקונסולוג, אנחנו נקבל 0, 1, 2 ו-3, את כל המספרים שהגדרנו ובקונסול. מי הסתם יכול להיות לזה כל שימוש, או פשוט קונסולוג בשביל הדוגמה. יש לך לייזר בקליקר. הפוך. לא, טכנולוגיה פה. טוב, אז כמה דוגמאות יומיומיות שבאות לנו עם השפה, שאנחנו משתמשים בהן ביום יום בלי לדעת אפילו שהן higher order function. יש לנו את סליחה, את for each, שהוא בעצם ייקח מערך וישים על כל איבר במערך איזשהו חישוב ופונקציה, כל דבר. map, שהוא מאוד דומה ל-for each, אבל בסופו של דבר הוא יחזיר tag של המערך, וגם יריץ איזושהי פונקציה על כל אחד מהאיברים. filter, שגם יריץ איזושהי פונקציה שבסופו של דבר תחזיר true or false, ולפי זה אנחנו נדע אם להשאיר את האיבר המקורי במערך או לא. ו-reduce, שניתן לנו איזשהו ערך סופי מכל הפונקציה. בנוסף, את event listener, set timeout, set interval, יש עוד המון דוגמאות כמו array sort, לא חסר. array filter, בעצם יש פה דוגמה שתיקח מערך של מספרים, ועל כל אחד מהמספרים תריץ איזשהו בדיקה, אם הוא, יש לו שאריק שהוא מתחלק בשתיים, ואז תחזיר רק את המספרים שבעצם האקספרשן שיוצא בסוף הוא true, זאת אומרת לא אפס. וככה יש לנו את כל המספרים הירידיים, 5 ו-13. הרי בדיוק, בעצם במקרה הזה אנחנו גם ניקח מערך של מספרים, ואנחנו ניצור איזשהו משתנה, A, שהוא בעצם יהיה הצובר שלנו, שכל פעם הוא ייקח את ה... את הערך הנוכחי, ויעשה עליו איזשהו חישוב. במקרה הזה אנחנו ניקח את הסכום של כולם, אנחנו ניקח את ה-A שהוא הצובר, ונוסיף עליו את C שהוא ה-current value, ונחזיר בסופו של דבר את, את הסכום. עוד דוגמאות, add event listener שיקבל את ה-event ואת הפונקציה שהוא יריץ במקרה שה-event הזה רץ. set time or set interval שגם יקבלו את הפונקציה שהם יריצו ויריצו אותה אחרי כמות מסוימת של זמן. וזהו, שאלות?